הנשיא ברק אובמה אמר באחד מהנאומים שלו, אנחנו בני מזל, אנחנו חיים בעידן השלב ביותר והמשגשג ביותר בתולדות ההיסטוריה האנושית. כנראה שהוא לקח את הדברים שלו מפרופסור מסוים שכתב ספר, שיבח את התקופה, שיבח את המציאות, אבל אני חייב לומר לכם שהמחקרים והסטטיסטיקות מוכיחות בדיוק הפוך. מספר המתים במלחמות בתקופות שלנו לא קטן יותר מהעבר. האנשים, חיי אדם הפכו להיות זולים יותר, זה לא מדויק. קורה לנו משהו. אנחנו באווירה של חודש אלול, חשבון נפש אוניברסלי. כנראה שכשחיים ללא מוסר פנימי, ללא ביקורת פנימית, המצב לא כל כך טוב. מה אתם הייתם מעדיפים? אדם רוכב על חמור, או חמור נוסע בקדילק? מה עדיף? מתברר שהיום ישנם הרבה מאוד חמורים שנוסעים על קדילק. הבני אדם בעבר אמנם לא היו עם הטכניקות והטכנולוגיות שיש להם, אבל היו בני אדם. היום יש לך טכנולוגיות שהם היו יכולים לחלום, אבל אין כל כך בני אדם, או אם אנחנו לא רוצים להיות פסימיים, יש לאן להשתפר, יש לאן לשאוף. התורה מעדיפה תמיד את הצד האנושי של האדם שהוא יתפתח על פני כל טכנולוגיה שהיא. טוענת קודם כל היה אדם, תהיה קודם כל בן אדם, תהיה אישיות. אחר כך תוכל גם ליהנות ממנעמי העולם, מהרחבה השונה, מהצלחה, אבל קודם כל אתה צריך להיות בן אדם. אני רוצה לצטט כמה ציטוטים, כדי שאנחנו נבין שבאמת משהו השתנה. אחד שהיה ראש הסוכנות היהודית ואחר כך ראש ממשלה במדינת ישראל, משה שרת. בספר הביוגרפיה שכתבו עליו, ומספרים שפעם הוא היה בלוויה, כמובן לוויה של אדם שאינו דתי, והוא ראה מישהו ללא כיפה בלוויה. אז הוא אמר שזה ביזיון, מזדעזע, איך יכול להיות? אתה לא מכבד את זכרו של המנוח. בהזדמנות אחרת מספרים עליו, בני משפחתו, שהיה מי שאמר שלומר קדיש בבית כנסת על אדם שלא הלך לבית כנסת, זה חילול כבודו של הנפטר. ומשה שרת הגיב על דברי החוכמה או ההפך החוכמה, שזה חוסר דרך ארץ לעם, זה חוסר דרך ארץ למסורת ולאומה. יותר מזה, הוא כתב פעם כתבה בעיתון, ואני מצטט, מדינה שלא תהיה בשמירת שבת לא תהיה מדינת ישראל. בהזדמנות אחרת, בית כנסת, אי אפשר לעקור אותו מתוך הציבור הישראלי. בית הכנסת הוא התא הראשוני של החיים היהודיים. אנשים נפגשים ומתיידדים בבית הכנסת. תאמרו את המשפטים האלה, רק אל תגידו מי אמר אותם, צאו לאן שאתם רוצים, תגידו אותם, יגידו לך הדתה. יגידו לך שזה כתב איזשהו מחזיר בתשובה חרדי. זה ראש ממשלה במדינת ישראל מהשנים הראשונות. קרה לנו משהו השתנה. כנראה שכאשר אנחנו לא חיים עם ביקורת פנימית, עם מוסר פנימי, ביקורת בונה, עם תוכחה אמיתית, אז אנחנו מאבדים את זה באיזשהו מקום. הנושא שלנו היום בשיעור זה לא בעיות מדיניות כלליות, אלא בעיות אישיות שלנו, וזה הנושא של התיקון הפנימי שלנו לקראת סיום שנה חדשה, זה סיום שנה ותחילת שנה חדשה, וזה נושא שבעצם מדאיג אותנו כל הזמן, אנחנו חיים אותו כל השנה, הוא לא שייך רק לתחילת השנה. זה היכולת שלנו לקבל ביקורת מאנשים.
ואני מחלק את השיעור לשתיים. החלק הראשון זה המבקר, והחלק השני זה המבוקר. המבקר, מהם התנאים לומר ביקורת? איך אומרים אותה נכון? מי הוא המבקר? ממי נקבל את הביקורת? והחלק השני זה איך אנחנו כבני אדם שאומרים לנו את הביקורת, איך אנחנו שורדים את זה, זה לא נעים. אם אני תופס בן אדם אפילו בצורה הכי פשוטה ואני אומר לו, אתה זה שאמרת לי אתמול, אתה רק מתחיל את הטון, רק את המנגינה, הוא מתכווץ. והרבי עומד מהצד השני ואומר בספר המיוחד שלו, ספר היום יום, אהוב את הביקורת כי היא תעמידך על המקום האמיתי. יא חביבי, אני מסוגל לשמוע ביקורת, במקרה הטוב, לשמוע ולא להעיף אותך דרך הדלת או החלון. אהוב את הביקורת, שאני אוהב את זה גם כן. השתגעת על השכל, גם לאהוב את זה. אז בכל זאת, איך אנחנו עושים את זה? אני חושב שהשלב הראשון שאנחנו נדע זה שהביקורת הכי חשובה והוויסות הכי נכון, והמבקרים הטובים ביותר שיש לנו, זה בדרך כלל בני הזוג או קרובי משפחה נורא קרובים. בן הזוג או בת הזוג, האנשים הקרובים אלינו ביותר. אחד מראשי ישיבות הגדולים בארץ ישראל, יצא עם אשתו לחתונה, ואחרי חצי שעה הם סיכמו שהם ייפגשו בחוץ, הוא יוצא החוצה, היא מחכה לו בחוץ, והיא אומרת לו, תשמע, פגשתי פה חברה שהרבה שנים לא פגשתי. אז הוא מעודד אותה, תחזרי לחברה, לא קרה כלום, אבל סיכמנו שנחזור ביחד, אני מחכה לך פה, הכל בסדר, לכי לחברה. והוא אדם מכובד בציבור הדתי, החרדי, הוא עומד בחוץ ומחכה. כל רגע נכנסים אנשים לחתונה, כבוד הרב צריך משהו, אולי אתה צריך טרמפ, אולי אתה צריך זה, אולי זה, הכל בסדר, הכל בסדר. פשוט מחכה לאשתו, שעכשיו משוחחת עם חברה. כמה אנשים היו מסוגלים לעמוד בזה? זה דוגמה, איש, אשתו, כמה אנשים היו מסוגלים, טוב, לכי תדברי, חיכה לה שעה ורבע, בלי להניד עפעף. אני שמח שפגשת חברה, שמח שאני יכול. האלה שמבקרים אותנו הכי חזק, שמתקנים לנו את המידות הכי חזק, זה האנשים הכי קרובים אלינו. הם לא משחקים אותה במשחקי כבוד, הם שמים אותנו בדיוק במקום, ואנחנו צריכים להיות מודעים לכך. אבל זה לא רק הקרובים. אני רוצה לגלות לכם סוד יותר גדול. שלמה המלך בספר החוכמה שלו, ספר משלי, טוען שכל אדם ככל שהוא יהיה חכם יותר, הוא טיפוס שיותר מבקר. לא מבקר ביקורי בית, מבקר ביקורת. אדם ככל שהוא חכם יותר, אומר שלמה המלך, אוזן שומעת תוכחת חיים בקרב חכמים תלין. אוזן שמסוגלת לשמוע ביקורת, זה האוזן שנמצאת ביחד עם אנשים חכמים. אדם חכם, כל הזמן עולות לו הצעות ייעול, בוא נגיד את זה בצורה נעימה, ייעול. אתה צריך ככה, אתה צריך ככה, זה לא בסדר מה שעשית. ככל שהוא למד יותר, יש לו יותר מה להגיד. יש לו יותר תפיסת עולם על החיים, על האנשים. אז אנחנו צריכים לדעת באיזשהו מקום, קודם כל, שאדם חכם זה אדם מבקר. בוא נכיל אותו. זה לא נובע כל כך מרוע, זה בא משכל. עודף שכל, עודף מחשבה, אבל זה נובע משכל. אבל זה לא רק אנשים חכמים, ופה אני מגיע לנקודה נורא עדינה. אמרתי חכמים, מתברר שיש הרבה מאוד פעמים שדווקא קטנים נכנסים לפרטים שאנחנו לא הצלחנו לראות אותם. דווקא אנשים קטנים, אפילו ילדים, הם מסוגלים לראות את התחלואים שלנו, הם מסוגלים לראות את הטעויות שלנו. כן אבא, כן אמא, אבל למה אתם אומרים ככה ואתם עושים ככה? הם מבחינים בדברים שאנחנו לא מבחינים. מתברר שכמה שאתה יותר קטן, אתה רואה יותר דברים קטנים. מה שאתה, זה מה שאתה נותן לאחרים. ובעצם אומרים לנו, כן, אתם תצטרכו להיות מסוגלים לקבל ביקורת, גם מאנשים שהם קטנים. חכמים מצד אחד, חכם עוד קל לקבל ממנו, אבל מילד או מאדם קטן. וכאן אני מגיע למבקר הצדיק, המבקר עם המידות המתוקנות. הקבלה, אמר את זה המגיד ממזריץ' בספרו, טוענת, ככל שהאדם ביקר את עצמו יותר, הוא מקבל מתנה משמיים, ואני חושב שהמתנה הזאת יכולה לאזן את העולם שלנו.
הוא טוען שככל שאתה ביקורתי כלפי עצמך, האישיות שלך מפילה לאנשים מחשבות של ביקורת לעצמם בראש, בלי שאתה אמרת אף מילה. אני חושב שזה היה הדבר הכי טוב. אם היינו מסוגלים להעביר את המסרים שלנו בלי לפתוח את הפה, זה היה הדבר הכי מובחר, הכי נכון, וככל שאנחנו צדיקים, אני משתמש בלשון צדיק, לא במובן של איזשהו אדם, כל אדם שהוא מושלם בדבר מסוים, או שהוא משתדל להיות מושלם, או שהוא תובעני כלפי עצמו, האישיות שלו צועקת לכל הזולת, תשתנה, תנסה, תתקדם. ועדיף שאנחנו נהיה כאלה, משום שהביקורת העקיפה היא הביקורת הבונה, היא הביקורת שמשנה באמת בני אדם, וזה דבר שהוכח בשטח. ניקח דוגמה בכלל מלימודים. איינשטיין היה מרצה גרוע. איינשטיין לא היה מסוגל להעביר את המסרים שלו. כשרצה בספר הביוגרפיה שלו, רצו להגדיר אותו, אמרו, אתה לא יכלת לשבת עם מחברת ולמלות את השיעור שלו. זה לא היה ברור, זה לא היה מסודר, היית צריך נורא לאמץ את הראש. אני הייתי מנסח את זה ככה, ככל שאתה מעביר את המסר לאנשים ממוצעים, אתה צריך להיות בהיר יותר. ככל שאתה מעביר את המסר לאנשים חכמים יותר, או ככל שהחוכמה שלך היא גדולה יותר, אי אפשר להעביר אותה בצורה כל כך בהירה, היא צריכה לעבור באופן עקיף. אתה צריך להקשיב, אתה צריך להתבונן, אבל אתה תצטרך גם להתאמץ. מוריי ורבותיי, כל פעם שבן אדם מצליח לעשות שינוי בחיים שלו, זה כתוצאה מזה שהוא היה פעיל בעניין. אמרתי איינשטיין מצד אחד, אז בעולם היהודי, הגאון מווילנה. הגאון מווילנה אמר, לעולם אל תלעס לאנשים שעומדים מולך את החומר עד הסוף. תן להם ללעוס אותו בעצמו. אם הם יצטרכו ללעוס, אם אתה תצטרך ללעוס בשבילהם, הם לא יפנימו אותו. חלק בלתי נפרד מההפנמה שלנו, זה כאשר אנחנו מסוגלים גם להוסיף על מה ששמענו, להשתתף במה ששמענו. אבל אם אנחנו לעוס, אין לי אף מילה להוסיף, הכל היה מושלם, אני לא מתחבר לעניין. לכן זה כל כך חשוב, אני חוזר חזרה לביקורת, לכן זה כל כך חשוב שכשאנחנו מעבירים את הביקורת, נעביר אותה באופן עקיף, שהבן אדם יצטרך לחשוב, מה הוא אמר לי כאן? אני זוכר שקיבלתי פעם ביקורת מאדם מאוד חכם. הוא לא אמר לי אף מילה. הוא פשוט יותר מדי פעמים סיפר עניינים, סיפורים, דוגמאות על נושא מסוים. ורק אחרי שעזבתי אותו התחלתי לחשוב מדוע או מה הוא רצה להגיד לי. למה הוא חזר גם על זה וגם על זה? וכשהבנתי, בא השינוי גם כן. לפעמים כשאתה צועק על בן אדם בצורה ישירה ובוטה, זה לא נתפס, הוא לא מכיל את זה. דווקא כשאתה עושה עקיף, והוא צריך להפעיל את הראש שלו, מה אמרו לי כאן? למה אמרו לי את זה? מה הייתה הסיבה? כיוון שהוא היה שותף פעיל בעניין, זה עובד טוב יותר. אף פעם אל תרדפו אחרי אמירת ביקורת לבני אדם. גם צריך לחפש את העיתוי, צריך לחפש שהבן אדם ירצה לשמוע את מה שאתה אומר. היה פעם שהרבי הרגיש שהמצב מאוד קשה מבחינה רוחנית בארצות הברית, והוא התבטא, יש מושג בהלכה שנקרא תענית שעות. יש תענית של יום שלם, כמו יום כיפור, יש תענית לחצי יום, יש מושג כזה. הרבי אומר, המצב הרוחני עכשיו בארצות הברית מצריך שנעשה אפילו תענית שעות. אבל אני לעולם לא אגיד לעשות את זה. אם יהיה מישהו אחר, שיהיה רב אחר שיגיד, אני אצטרף. אבל אני לא אהיה זה שצועק את זה. הוא כאילו נתן לנו איזשהו סמל, שגם כשצריך לצעוק, תנסה להתלבש על מישהו שכבר צועק. אל תהיה זה שצועק היחיד. אתה נותן את הביקורת, אל תהיה הראשוני. דבר נוסף, כשאתם נותנים ביקורת, קחו בחשבון שהביקורת צריכה להיות נורא מותאמת. אני אתן דוגמה מתחום החינוך. בדקו ומצאו האם תחרויות בבתי הספר בין ילדים מקדמים או מחלישים. אז גילו דבר מעניין, מקדמים לרגע בשביל השואו ומחלישים לטווח ארוך. מתברר שכאשר בני אדם צריכים להילחם לא בשביל משהו, אלא נגד מישהו, אני צריך להיות הראשון, ואני צריך לנצח את הקבוצה השנייה,
הם לא מתקדמים לשום מקום. מדוע? מכיוון שזה לא באמת מותאם לך. אתה כל הזמן מיישר את הגב שלך בהתאם לקבוצה השנייה, או בהתאם למתאמת שעומד מולך. אם אנחנו רוצים להעביר באמת מסרים, אנחנו צריכים לגרום שבני האדם לא יוציאו אנרגיות על המלחמה אחד בשני, סתם, זה לא בונה אותם. נחזור חזרה לעולם הביקורת. ברגע שהביקורת היא נורא כללית, למה אתה לא כמוהו? למה אתה לא כמו זה? כמו שהכי קל להגיד. למה אתה לא עושה? הנה ראיתי אותם, הם עושים יותר טוב ממך. הרבה פעמים ביקורות בין בני זוג הם כאלה. שמעתי שבעלה עשה ככה והצליח, למה אשתו עושה ככה? כאילו הכל בתנועה כזאת שטחית, זה לא מותאם אישית לאדם, זה לא משפיע, זה הורס, זה לא משפיע כי זה לא אישי אליי, זה למה אני לא כמוהו, לא רוצה להיות כמוהו, אני לא כמוהו, מה אתה רוצה ממני? כל אדם נברא עם המציאות שלו, המציאות האישית שלו. נקודה נוספת זה כשאנחנו נותנים ביקורת, היא חייבת להיות נורא מעשית. מה? תהיה טוב, תהיה רך, זה בדרך כלל נשים אומרות, כן? או למה את לא? תהי כמו אמא שלך, או אל תהי כמו אמא שלך, לא משנה. אבל כאילו הדברים האלה נורא כלליים, זה לא בונה את האדם. עשו מחקר ב-2014 בבריטניה, מה חושבים הסטודנטים על מה שהם קיבלו באקדמיה? שליש אמרו כלום. חצי טענו שהיה יכול להיות הרבה יותר טוב. חצי טענו שלטענתם הם היו מגיעים לאותו דבר גם לולא הלימודים באקדמיה. אז בדקו למה התלונות האלה? בדקו, גילו שיותר מדי דורשים את הפילוסופיה שמאחורי הדברים ופחות שמים את הדגש על הפרקטיקה. אפילו מאמרים אקדמיים דורשים יותר ואז יש גנבות יותר מדי, גנבות העתקות, מאמרים של סל המחזור, מי שיודע על מה אני מדבר, אין עבודות אמיתיות. מעשיות, זוהי המילה. תדגיש בכל דבר שאתה מבקר, אז מה למעשה אתה רוצה שאני אעשה? מה למעשה אני צריכה לעשות? מה למעשה אתה רוצה שאנחנו נפעל או נשנה? כל ביקורת, אם היא לא יורדת לקווים מעשיים, עדיף שלא תיאמר בכלל, היא לא בונה אף אחד. ועוד כלל חשוב, כלל יהודי. כאן, בזמן החנוכה, שלטו היוונים, כמו שכולם מכירים. היוונים היה להם דבר נורא מעניין, שהם ביקשו שהעם היהודי, על השברים שלהם, יחרטו, אין לנו חלק באלוקי ישראל. השור זה היה פעם כמו האוטובוסים ששמים עליהם מודעות פרסומת. היו הולכים עם השברים בחרישה וחוזרים וכו'. אין לנו חלק באלוקי ישראל. למה הם אמרו את זה? הם טענו טענה לכאורה נורא צודקת. אנחנו העם היהודי יצאנו ממצרים, רק יצאנו, החלפנו את האלוקים, החלפנו את משה רבנו בעגל, עגל הזהב, כמו שמופיע בתורה. אז היוונים אמרו, תשמעו, אתם לא באמת מאמינים, עזבו אתכם, אחרי כל כך הרבה ניסים שהוא עשה לכם במצרים, ואתם מיד הולכים לעשות את העגל, תכתבו על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל, השור הזה יזכיר לכם כל הזמן את חטא העגל. החכמים לא קיבלו את זה, והם אמרו לו כל העם, אין דבר כזה, אנחנו לא כותבים דבר כזה על השברים שלנו. מדוע? משום שלעולם אל תשפוט אדם על פי מעידות פרטניות שהיו לו. נפלנו, נכשלנו, אנחנו משלמים על זה עד עכשיו, הכל בסדר. אבל אל תעשה מזה סמל ודגל. נפלנו, אבל אנחנו מתקדמים, קמים, מנקים את הבריקיים ומתקדמים הלאה. הביקורת לא תהיה אף פעם על נקודות פרטניות שמישהו עשה, אלא כשאתה רואה שזה הכלל. איך אומרת את זה התפילה? אווילים מדרך פשעם. כשאתה רוצה לתקן את האוויל, אם אתה רואה שכל הדרך שלו היא דרך של טעות, תתקן אותו. אבל אם זה איזשהו פרט, אל תתייחס לזה. נקודה נוספת זה הטון. איך אתה אומר את הדברים כשאתה נותן את הביקורת. בתורה כתוב, כה תאמר לבית יעקב, אלוקים בחר לדבר אל אנשים, לפני שהוא בחר לדבר אל האנשים, כשהוא נתן את התורה. קודם כל הוא פנה לנשים. שואלים הפרשנים למה, הרי החיובים של גבר ושל אישה במצוות הם שונים.
לגבר יש מצוות נוספות שהוא צריך לעשות. אז מדוע דווקא האישה קודמת במתן תורה? והם עונים במילה אחת, פיוס. האישה היא בדרך כלל זו שאחראית לשוחח עם הילדים בבית, היא זו שמקדמת אותם, והשיח, הדו-שיח שלה עם הילדים, היא לא בדרך של כוחניות, אלא זה בדרך של פיוס. כשאתם רוצים לומר ביקורת, תמיד צורה רגועה, צורה נעימה, בקול נעים, ואז הדברים יתקבלו ביתר שאת, ביתר עוז, חזק יותר. אולי נשאיר את השאלות בסוף, כי אחרת אני לא אגמור את השיעור. אתה תזכור? אתה מסופק? נשאיר את זה בסוף, מחילה. ארץ ישראל נקראת בקבלה ארץ החיים. ארץ ישראל נקראת ארץ החיים. כן, מכל העולם מביאים לפה, חוץ מכבודכם, מתים לקבורה. העם היהודי. למה היא נקראת ארץ החיים? פה רק חיים, לא נפטרים פה אנשים? התשובה היא לא. הארץ הזאת, יש לה איזה שהן אנרגיות שהאדם יחיה בהם. האדם מחובר למשהו עם תוכן, גם אחרי שהוא מת פיזית, הוא לא מת פנימית. כשאנחנו מדברים על אדם שאומר ביקורת, זה צריך להיות ביקורת לא של מדינת ישראל, אלא של ארץ ישראל. הביקורת של הישראלים כאן במדינה זה ביקורת שגומרת את הבן אדם לגמרי. הביקורת האמיתית זה ביקורת שמשאירה את האדם שמח אחרי שהוא שמע את הביקורת, ואני רוצה להמחיש. המבקר אף פעם לא שמח בזה שהוא מבקר, הוא עצוב. בתורה מסופר שכשהקדוש ברוך הוא הפך את סדום ועמורה, אז הוא ביקש מילות, אל תסתכל אחורנית. אתה אומנם ניצל, אבל אל תביט על אלה שנהפכים. זה איזושהי הוראה לכולנו, כשאתה הופך מישהו על פניו, כשאתה תוקף מישהו, נניח שצריכים לעשות את זה, ולהעמיד אותו מול הראי ולהראות איך הוא נראה, אל תסתכל, תשתדל לא לראות אותו במצב הלא נעים האלה. בנפול אויבך, אומר התנא באבות, אל תשמח. הוא לא אויב שלך, אבל אתה עכשיו מבקר איזושהי הנהגה שלילית שלו, אל תהיה בתנועה של שמחה. מה זה נקרא מצב של אדם שנותן לך חיים כשהוא מבקר אותך? אומר הרבי במשפט אחד, בעל שם טוב. הבעל שם טוב, היו הרבה צדיקים שנקראו בשם בעל שם, היו מפורסמים, עושים ניסים מופתים, אבל היה רק אחד שקראו לו בעל שם טוב. לא רק שהיה לו שם, הוא גם היה טוב. מה היה מיוחד בו? המיוחד שבו זה שכל אדם שדיבר איתו, אז דקה אחרי שהוא גמר לדבר איתו, הוא הרגיש טוב. גם כשהוא היה אומר לך משהו שאתה יכול לתקן, אבל אני נותן לך להרגיש שאתה חיובי, אתה בן אדם טוב. אז אנחנו צריכים להשתדל להיות אנשים כאלה בעלי שם טוב, משאירים טעם טוב בפה ולא משאירים טעם מר בפה. באים אנשים ואומרים, אוקיי, שמענו ביקורת, צריך את זה גם בדור שלנו, צריך לדעת איך להגיד את זה, אבל אתה באמת בטוח שהדור שלנו בנוי לביקורת? אני מסתכל על הדור שלנו, אני אומר, יש לו מעלה של אמת, הוא דור מקסים בהיבט מסוים, בהיבטים מסוימים. ואחד ההיבטים שהדור הזה הוא חזק בהם, זה שהיום יודעים שכשרוצים לעשות משהו מוצלח, צריך לעשות אותו ביחד. פעם היה אדם אחד, היה רופא להכל, רופא ללב, לכבד, לראש. היום אנחנו מבינים שאם אנחנו לא נשתף את כולם, וכל אחד יהיה מומחה בתחום שלו, וכל אחד ישלים אחד את השני, זה לא שווה שום דבר. כל העבודות הגדולות בהייטק, בתחומי המדע המוצלחות, הם לא גילויים של אדם אחד. סתם, מי שבדק את זה יראה, בדור שלנו אין גילויים של בן אדם אחד, זה תמיד גילויים של עבודת צוות. גילו שכשאתה עושה ביחד, זה עם עוצמה חזקה יותר. מה אני רוצה להגיד לכם? אני רוצה לומר שהיום דווקא, אם אתה יודע להגיד את הביקורת נכון, בני אדם בנויים לביחד הזה. אתה תוסיף לי, אני אוסיף לך. ביל גייטס בספר שלו כותב, שואלים אותו, למה אתה עשיר יותר מאחרים? אז הוא אמר דבר מאוד מעניין, הרבי אמר את זה הרבה לפניו.
הוא אמר, מפני שאני לא רק מקבל ביקורת, אלא אני מת על ביקורת. אני אוהב אותה. אני רק מחכה לשמוע אותו כל הזמן. זה לא סתם שאני משאיר תיבה לייעול במפעל שתיתנו לי ביקורות. לא, אני מחכה לשמוע את הביקורת, אני רץ לשמוע את הביקורת, אני שמח כששמעתי אותה. אדם שחי בתנועה הזאת, אבל מבחינה נפשית הוא באמת לא מתכווץ, הוא באמת מכיל את זה. זה בן אדם שמתקדם גם בחיים העסקיים שלו, וגם בחיים האישיים שלו, וגם בחיים האינטימיים שלו, בכל התחום הוא מסוגל להתקדם ומתקדם יפה. אהוב את הביקורת, היא תעמידך על המקום האמיתי, היא ורק היא, אתה צריך לדעת להכיל את זה, ואתה צריך לדעת לקבל את זה בסבר פנים יפות. נוח, פרשת נוח, שיצא מהתיבה, היו לו 3 בנים, שם, חם, יפת. יפת היה הגדול, שם השני וחם הקטן. טוב, אנחנו שמים, אז אנחנו כתבנו שם, חם, יפת. בסדר, הבנו. אבל למה שמת את חם ליד שם? שם, חם, יפת, הוא השלישי חם. היית צריך לשים שם, יפת, ואחר כך חם. בקבלה כתוב ששם זה ספירה, הוא סימל את החסד, ספירת החסד. חם סימל את הגבורה, את האנטי. ואילו יפת היה משהו באמצע, תפארת, יופי, גם וגם. נו, עוד יותר, אז השאלה מתחזקת. אז למה שמת את הגבורה ליד החסד? למה לא שמת את התפארת ליד החסד, את היופי ליד החסד? וכי חסד זה לא דבר יפה? אז אומרים לנו דבר נורא נורא מעניין. האדם שעלול להזיק לך, זה האדם שהוא כמעט טוב. נניח ואתה טוב, תעמיד ליד הטוב אדם שהוא כמעט טוב, הוא יוריד אותו, הוא ידרדר אותו. למה? הם מדברים באותה שפה, הם נמצאים באותה רמה, אז הם מדרדרים אחד את השני. כשאתה מעמיד ליד בן אדם טוב את חם, ליד שם אתה מעמיד את חם, עבד עבדים יהיה לאחיו, מכיוון שחם היה כל כך נמוך והיה כל כך שפל, שם לא יסתכל לכיוון שלו, הוא לא יתקלקל ממנו. חזרה לביקורת. כשאנחנו אומרים ביקורת לבן אדם, או כשהאדם צריך לקבל ביקורת, זה לא רק על דברים גדולים, זה על דברים קטנים. חי ורעי. צייר טוב, זה צייר שיודע לעשות את הקווים הקטנים בציור, יפה ונכון. התמונה בגדול, כל מאייר או מאיירת יכולים לעשות את התמונה בגדול. אבל מה נותן חיים לתמונה זה הקווים הקטנים של התמונה. ולענייננו, כשאנחנו מדברים על ביקורת, זה לא על הדברים הגדולים, בגדול. ביקורת זה על ירידה לניואנסים הקטנטנים של האדם שעומד מולך, ובדברים הקטנטנים האלה אתה מקדם את האדם, אז יהפוך להיות בן אדם יפה, בן אדם מקסים, בן אדם נעלה. אז עד כאן שוחחנו קצת על התנאים, או על תכונות הנפש של המבקר, שנותן את הביקורת. עכשיו קצת על תנועת הנפש של המבוקר, האדם שנותנים לו את הביקורת. אמר הרבי פעם רעיון מעניין, הוא אמר עצים שגדלים ביער, הם באופן אוטומטי גדלים ישר. מדוע? משום שהעצים, היער מלא בעצים, העצים מימין ומשמאל, לא נותנים להם להתעקם. עץ שגדל בשטח פתוח, הוא יכול לגדול גם עקום. אמר הרבי, כשיש לידך בני אדם תומכים, אוהבים, אבל גם מבקרים. גם יודעים להגיד מוסר תוכחה בזמן, בעיתוי, באופן הנכון, במנגינה הנכונה, הם מקדמים אותך, הם גורמים לך לגדול ישר, לגדול טוב, לגדול נכון, לא לברוח מזה. אין צורך לברוח מזה. אני תמיד הייתי אומר שכשבן אדם מתחיל את החיים שלו, כשילד, צריך לקבל כל הזמן מחמאות וחיזוקים כדי לחזק את הביטחון האישי שלו. אבל בן אדם שיקבל כל החיים שלו רק מחמאות, הוא יהיה בן אדם טוב, אבל מצוין הוא לא יהיה. כדי להיות מצוין, אתה צריך להיות בן אדם שמסוגל לשמוע מחמאה,
כן? כדי שיהיה לך את היציבות בנפש, אבל מצד שני להיות מסוגל גם לקבל איזשהו אלמנט של ביקורת גם כן. איך כתוב בפסוק? הוכח חכם ויאהבך. אם אתה מוכיח אדם חכם, הוא מבין עניין, הוא מבין את התועלת שיש בביקורת, הוא מסוגל גם כן לאהוב אותך. וכאן אני רוצה להגיד משהו שהוא בינינו לבין אלוקים. לפעמים בן אדם מרגיש, ריבונו של עולם, איפה אתה? אני צועק אליך. אבא, אתה שומע? למה כל החיים שלי דפוקים? למה לא זז? למה תקוע? באים לאדם ואומרים לו, תשמע, אם אלוקים בחר להעביר לך מסכת של ביקורת, אם אלוקים בחר להכניס אותך לקורס, כנראה שאתה שווה משהו. תגידו לי, מדינת ישראל תשקיע במישהו שנים כדי שאחר כך הוא ייסע לחול ולא יעבוד אותה? אם אלוקים העביר לך איזשהו קורס, הוא רוצה להעביר לך איזשהו מסר, אז כנראה שאתה חכם, הוכח חכם, הוא קבע לך שאתה חכם, כנראה שאתה מסוגל לעשות את זה. ועוד משהו חשוב, אדם את עצמו לא מכיר ללא ביקורת. אדם את האופי שלו לא מסוגל להכיל אם אין ביקורת. שאתם יודעים מה? את האף שלנו אנחנו לא יודעים איך הוא נראה אם לא יהיה לנו ראי, אם לא יהיה מישהו שיגיד לנו איך זה נראה. אז אם האף שלנו ככה, על אחת כמה וכמה, הרבה יותר מאשר האף. אנחנו חייבים את הזולת כדי שייתן לנו איזשהו משוב. לכן דווקא הקושי, דווקא הביקורת מגלה לנו מי אנחנו, מי אתה. ותדעו שכל האנשים המוצלחים, ושוב אני אומר מוצלחים, בכל היבט שהוא, בהיבט כלכלי, בהיבט חברתי, כל היבט שהוא, האנשים המוצלחים, זה אנשים כאלה שידעו לקבל גם ביקורת, להפנים אותה, לתקן ולהתקדם הלאה. לא לעשות לעצמם הנחות. כשאדם חותך בצהל, אז יורדות לו דמעות. בקבלה, בחסידות כתוב, דמעות. ממה הן באות? הן באות כתוצאה מזה שהמוח התכווץ. שמענו איזושהי בשורה מאוד טובה, ואנחנו לא מסוגלים להכיל את זה נפשית, אנחנו מתחילים לבכות. כי המוח כאילו קיבץ קווץ' והוא מוציא הפרשות באמצעות הדמעות. שמענו חלילה וחס בשורה מאוד קשה, שאנחנו לא מסוגלים להכיל אותה, קווץ' למוח ויורדות דמעות. ככה זה עובד. כשאנחנו חותכים בצל, אנחנו גם כן יורדים לנו דמעות. הבצל זה איזשהו סימבוליות למשהו שכאילו מנגד להבנה שלך, מנגד לשכל שלך, מנגד למה שמסתדר לך. והבעל שם טוב פעם אמר, תדע לך שבבצל יש תרופות לכל המחלות. הכל. מבחינה לוגית, אנחנו מבינים את זה, לא רק מהבחינה הפיזית בבצל הגשמי, אלא גם באותו בצל שנותן קווץ' למוח. האדם שרוצה להתקדם בחיים צריך לעשות קצת קווץ' למוח שלו. אתה לא יכול להישאר כמו שאתה כל הזמן. גם לבכות צריך לפעמים. איך כתוב בקהלת? עת לשמוח, עת לבכות. לפעמים אתה צריך גם להוזיל דמעה. דמעה של שמחה, דמעה של עצב, של כאב. אתה מוציא את ההפרשה הזאת החוצה, קיבצת את המוח, מחר יתחיל המוח להיות חדש. יתחיל מציאות חדשה. וזה דברים שהם עובדים בפועל ממש מעניין. בקבלה זה כתוב, סתם, אני לא נותן פה עכשיו קורס בקוסמטיקה, אבל בקבלה כתוב שאם בן אדם היה לוקח את הדמעות שלו, ומשפשף את הפנים אחרי שהוא בכה, אז כשהוא יהיה בן 80, הוא ייראה בין 55 או בין 60. משום שהדמעות האלה ישאירו אותו צעיר כל החיים. והרבי הרייץ בספרים שלו כותב שהוא ראה את זה בעיניים. הוא ראה בפועל אנשים שנהגו ככה לעשות. עכשיו אני לא בשיעור קוסמטיקה, אבל למה? משום שכשאתה יודע לבכות, הבכי זה לא הבכי, הבכי זה קיבוץ המוח. כשקיבצת את המוח התחדשת. ולכן כשאתה שמעת איזושהי ביקורת והיא עשתה לך ככה, לא מוכן לקבל את זה. בקיצור, שיגעו לך את השכל, אתה תהפוך להיות בן אדם חדש, מבחינה רוחנית, מבחינה נפשית, ובמקביל לזה גם מבחינה פיזית. זה בא לידי ביטוי בדמעות שיוצאות במוח, זה דבר מעניין, תבדקו את זה, ואחר כך אנחנו נעשה פטנט רשום. אבל יש פה איזשהו מסר.
אנחנו כל הזמן צריכים להיות בתנועה של התקדמות, של למידה. בעל התניא, האדמו"ר הזקן, בעל התניא, הוא כתב בספר שלו איך ללמוד. והוא כותב שיש אנשים כאלה שמה שלא תעשה הם זוכרים כל מה שהם לומדים. ויש אנשים כאלה שמה שלא תעשה הם לא זוכרים את מה שהם לומדים, כלום. ואז הוא נותן מפתח איך אלה יצליחו בלימודים שלהם ואיך אלה יצליחו בלימודים שלהם. הוא נותן תסריט לימודי, איך הם יעשו את זה נכון. וכשאני קראתי את זה בפעם הראשונה חשבתי לעצמי, וואו, זאת אומרת הוא חושב שכל אדם צריך להיות בתנועה של לימוד כל הזמן. זאת אומרת, זה לא קשור אם הכישרון שלך הוא כזה או כזה. לפי הכוחות שלך, לפי היכולות שלך, אתה צריך כל הזמן ללמוד. האדם כדי להתקדם צריך לעשות קווץ'. אולי זה לא נעים המילה קווץ', התעמלות למוח. אם תעשה התעמלות למוח, תישאר צעיר. זה גם כן מדעי ככה, אבל זה עובדה. חלק בלתי נפרד מהיכולת שלנו לכל הזמן לעשות למוח התעמלות, זה שאנחנו נהיה מסוגלים לקבל תוכחה, מוסר, ביקורת מכל אדם. אני רוצה להגיד לכם משהו שיכול לקומם אתכם. אין ביקורת שאין בה לפחות איזשהו אחוז של אמת. לא כל טיפש שאומר לכם משהו, אתם צריכים לקחת את כל מה שהוא אומר. אבל התורה אומרת לנו, שאם בהשגחה פרטית, הבן אדם הזה כבר אמר לכם משהו, תעשו טובה לאנושות, תאמינו גם בהשגחה העליונה, תשתפו אותה בתוך הסיפור, תגידו, הוא פסיכי, אבל יש משהו במה שהוא אמר, שלכן האוזניים שלי שמעו את זה נכון להרגע. לא לחינם שמעתי את זה עכשיו. אז אני לא לוקח את כל זה ברצינות, אבל באחוז 99 אני זורק לפח, אבל אחוז אחד מהדברים, לא לחינם שמעתי את זה. ואני אומר, למה זה כל כך מוכרח? משום שאם אתה כל הזמן צריך להיות בתנועה של למידה, ואתה צריך כל הזמן לעשות התעמלות למוח, ורק ההתעמלות למוח היא זו שמשאירה אותך שפוי, ולא אלצהיימר, ובונה לך גם את החזות החיצונית שלך, ובונה לך גם את מבנה הנפש הפנימי שלך, אז לא ייתכן שיעבור יום, ואתה לא תשמע משהו, ותלמד מזה איזשהו לקח לתנועה הפנימית שלך. ואני חוזר שוב, גם אנשים קטנים וגם ילדים קטנים מסוגלים להגיד לכם דברים מאוד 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 חכמים ומאוד מאוד נכונים עליכם למרבה התדהמה, ומותר לכם, לנו, להוריד מזבניו כבודנו האבוד ולקבל את מה שהם אומרים. לקבל את הדברים, אולי לא תמיד נוח לנו להודות, אבל לקבל את הדברים, להכיל אותם, ואנחנו נוכל להתקדם יפה. אמר את זה פעם חכם אחד במשל נהדר. הוא אמר, אתה המבוגר, אתה כמו מסעית ענקית מלאה מטען. מסעית ענקית, יצא לכם לראות פעם שהיא מנסה להיכנס לאיזשהו רחוב, והמכוניות לא מאפשרות, אז היא צופרת עד שהמכונית תזוז. אבל אם יש לך אופניים חשמליות, הופכה אופנוע, אתה נכנס בכל מקום, בכל רחוב צר. אומרת החסידות שהאדם הקטן, הילד הקטן, הוא כמו אופנוע קטן, אופניים. האדם הגדול זה כמו טריילר גדול, אז בגלל שאתה טריילר ברחובות קטנים, אתה לא יכול להיכנס, אז מי יעורר אותך לרחובות הקטנים? הקטן יעורר אותך, הוא יגיד לך, הוא ילמד אותך על דברים שאתה לא שמת לב, אז לכן אנחנו צריכים להיות ערניים. אנחנו כמבוקרים ערניים. אתם באמת חושבים שהאדם יכול לעבור את העולם הזה בלי לשמוע אף מילה של ביקורת על עצמו? אני אומר לכם שזה לא אפשרי, זה כמו לעשות נס, אין דבר כזה. אין אדם שנולד מושלם. יש חתול שנולד מושלם, אבל אין בן אדם שנולד מושלם. בעלי החיים הם הרבה יותר חזקים מאיתנו, הרבה יותר עוצמתיים. הם יודעים בדיוק מה מותר להם ומה לא. אתם לא מאמינים לי? סוס לא אוכל פיצה. אלא אם כן בן אדם קלקל אותו. הם באופן טבעי לא עושים שטויות. הם חיים כמו שהאלוקים ברא אותם. אנחנו מסובבים. אנחנו מסובבים ואנחנו מסובבים. ומקלקלים ומשחיתים את העולם. אז נדרש מאיתנו באיזשהו מקום להפסיק לעשות ניסים.
תפסיקו לעשות דברים יוצאי דופן. אומרים לך שאתה לא מסוגל לחיות פה בעולם לבד, ולתקן את עצמך לבד. אתה חייב את המשוב של כולם כדי להצליח בחיים. אז בבקשה, בלי קונצים, בלי ניסי, תהיה אנושי, תהיה מה שאתה, ותוכל להגיע לאמת האמיתית שלך. וזה במילה אחת, כשכל מה שדיברתי עד עכשיו, זה במילה אחת, חודש אלול. חודש אלול זה חודש של חשבון. חשבון זה עם עזרה שמנהל החשבונות עוזר לי. אז ברגע שאני מקבל חשבון, אף בן אדם לא רוצה לקבל את הביל בסוף, אף בן אדם לא נעים לו לקבל את החשבון, מה אני צריך לתקן. אתה לא אוהב את זה, בסדר, אתה לא אוהב, אבל תדע לך שבלי החשבון אתה לא תגיע לשום מקום. בא חודש אלול ומבקש מאיתנו, בבקשה, אני רוצה שתקבלו את החשבון, אבל עם חיוך. תקבלו אותו בשמחה. זה בונה אתכם, זה חיובי אליכם. לכן אנחנו משוחחים על זה עכשיו, שהאדם צריך לעשות איזשהם מדיטציות פנימיות לעצמו, איך אני מגיע למצב שאני שמח מהעניין, ואני רוצה לתת לכם המחשה שאמרתי לעצמי, אולי אתם תאהבו אותה גם. אנחנו יוצאים לאירוע, לבשנו יפה, הסתדרנו. עכשיו אנחנו עומדים מול הראי כדי לבדוק אם הכל מושלם. פתאום אנחנו רואים שפה יש קמת, ופה זה לא יושב טוב, ופה זה לא נראה טוב, ואנחנו מתקנים את זה. אז כשאנחנו עומדים ליד הראי ואנחנו רואים שמשהו לא יפה, אנחנו כועסים על הראי, או שאנחנו שמחים שהתגלה לנו, אחרת יהיה בושות, אנחנו נצא החוצה ולא נדע איך הפרצוף שלנו נראה, זה משהו לא לעניין. אומרת לך התורה, כך בדיוק, כשמישהו הועיל בטובו לצפצף לך. תגידו, כשאתם נוסעים ובטעות שכחתם להדליק אורות במכונית בלילה, ויש איזושהי מכונית שמצפצפת לכם ככה בכביש הבין עירוני, אתם נעלבים? לא, מה פתאום? סכנה, מה, אנחנו נמשיך ככה בלי אורות? או שאנחנו מסתכלים או שאנחנו מסכנים אנשים אחרים. כמו הראי וכמו המנורות של המכונית, כך אנחנו צריכים להסתכל על כל ביקורת שעומדת מולנו, על כל מילה שאומרים לנו. ואני רוצה לומר שבני אדם, אם אנחנו נצליח להיות בני אדם שמקבלים ביקורת בסבר פנים יפות, אנחנו הופכים להיות אנשים אחרים, אישיות אחרת, פשוט בני אדם איכותיים ברמות. בתורה כתוב שיוסף חיפש את האחים שלו, הוא לא יודע לאן הם הלכו, אז הוא הלך לשאול מישהו, אז הוא אומר לו, אותו אדם, הוא שואל אותו, איפה האחים שלי? הוא אומר לו, את החי אנוכי מבקש, איפה הם? אז הוא תופס את הסנטר שלו ואומר לו, האחים שלך? הם הלכו לשם. וכל הפרשנים שואלים, אז משהו פה בתנ"ך לא מסתדר. אם יבוא אליך בן אדם ברחוב, תגיד לי, איפה האח שלי? תגיד לו, רגע, מה השם שלך? איך הוא נראה? יש לך תמונה שלו? אותו אדם לא שאל את יוסף אף שאלה, הוא שאל לו, איפה האחים שלי? הם הלכו שם. אז המפרשים אומרים דבר מאוד מעניין, הם אומרים שיוסף היה בן אדם שכל החיים שלו עוסק בלתקן את עצמו. ככה הוא קיבל בבית. אתם יודעים מה הראייה שלי לזה? כי בהתחלה כשהוא היה ילד הוא חשד את האחים שלו, והוא חלם חלומות והוא עצבן אותם, והוא אמר להם חלמתי ככה, חלמתי ככה. כשהוא התבגר קצת, הוא הפסיק עם זה. הוא ידע לפתור לאנשים חלומות יפה ולהתנהג עם אנשים יפה, הפך להיות מנהיג גדול. אתם רואים שאף אחד לא נולד מושלם, הוא היה צריך לתקן את עצמו. והוא ספג את זה במשך שנים שהיה בבית סוהר, אז הוא למד לצאת משם עם תובנות. האחים שלו היו אותו דבר, הם גם כן גדלו בבית כזה שמחנך לביקורת, אז הם גם כן קיבלו את הביקורת בסבר פנים יפות, גם האחים של יוסף. כשאותו אדם פגש את יוסף, הוא אומר לו, האחים שלי, הוא ראה על יוסף איזושהי הערת פנים שקיימת רק אצל בן אדם שיודע לקבל ביקורת. הוא אומר, האחים שלך, אל תספר לי מי הם, אני יודע בדיוק, הם הלכו לשם, אני לא צריך את השם שלהם, אני לא צריך תעודת זהות שלהם, אני לא צריך תמונה, אני לא צריך כלום. זה האחים שלך, אני יודע, זה רק הם יכולים להיות האחים שלך. אדם שיודע לקבל ביקורת הופך להיות בן אדם אחר, אדם עם עוצמות אחרות. אדם שמקבל ביקורת, כל החיים שלנו נמצאים כל הזמן בתנועה של המשך ותנועה, אומרים את זה משל האופניים, אם אתה מפסיק לרגע אתה נופל. אדם שמקבל ביקורת זה בן אדם שנמצא בתנועתיות,
מתי המים מתחילים להסריח? כשהם עומדים על מקום אחד. אם אתה זורם, אתה נשאר חי. והזרימה זה לא זרימה שאתה עושה לעצמך, זה זרימה שהזולת עושה לך, במילים שהוא אומר, בתנועה שהוא אומר. הביקורת מגדלת מנהיגים טובים, מנהיגים אמיתיים. כמה החלטות, הרות גורל, מנהיג צריך לקבל. וכל החלטה שהוא מקבל, הוא דוחה 1,000, 2,000 הצעות אחרות. וזו הסיבה שאין כל כך הרבה מנהיגים, אני מגלה לכם את הסוד, מפני שקשה מאוד להחליט בין דבר לדבר. אדם שמסוגל לקבל ביקורת, לקחת ממנה את הטוב, לזרוק את הרע, זה אדם שבונה את האישיות שלו כאישיות נאצלת, כמנהיג טוב לעתיד, שזה לא דבר שקיים כל כך, מפני שהאנשים בחרו לעצמם את התנועה הקלה יותר. אדם שיודע להעביר ביקורת, זה עובר בגנים שלו, זה עובר גם לילדים שלו, מדהים. יש בתנ"ך פסוק, הדד בן בדד. בדד, זה היה האדם שסוחט את הזיתים, בית הבד, בדד. הדד בן בדד, אדם שיודע לקבל ביקורת, זה עובר אוטומטית גם לבנים שלו, בן בדד, גם הם יהיו אנשים כאלה רציניים, נקודתיים, תכליתיים, יודעים להכיל את מה שעומד לפניהם, ולהשתנות ולשנות. האם הרבה ביקורת לשמוע, לקבל, להפנים, זה טוב או לא טוב? גם זה כתוב בקבלה. כתוב בקבלה שהמלכות, מנהיגות, היא מגיעה בפאה. פאה זה הפאה שמשאירים בקצה השדה לעניים, לקט, שכחה ופאה, היו משאירים בפאת השדה, היו משאירים אותה בצד. אז כתוב שהפאה היא בחינת המלכות. מי שרוצה להצליח באיזשהו תחום, הוא צריך להיות קיצוני בו. אתה רוצה להצליח במבחנים בתחום מסוים, אתה צריך להתמיד בלימוד בקיצוניות, אז תצליח. וככה זה בכל תחום. כשאנחנו רוצים להצליח בחיים, אנחנו צריכים להיות קיצוניים ביכולת שלנו לקבל ביקורת. אז באים האנשים ואומרים, אז מה, אתה רוצה שאני אהיה בדיכאון כל הזמן? אני אקבל ביקורת ועוד ביקורת ועוד ביקורת, כבר לא יהיה לי שום חשק. אז עוד משפט אחד שכתוב בקבלה, כתוב על אדם הראשון, שהוא היה כל כך קדוש, כל כך טהור, כל כך מאיר, עד כדי כך שכשהוא עזב את העולם והלך מהעולם הזה לעולם הבא, זה היה כמו שאנחנו הולכים לבית הכנסת. זה הדימוי שכתוב בקבלה. כמו שאנחנו יוצאים מהבית והולכים לבית שני, ככה בשבילו לצאת מהעולם הזה ולהגיע לעולם הבא. אז אני רוצה לומר שזה הכל תלוי בהרגל. אדם הראשון כל החיים שלו הרגיל את עצמו לרוחניות, אז היה לו קל אחר כך לצאת מהעולם הזה להגיע לעולם הבא. אם אנחנו נתרגל להכיל את הביקורת נכון, אז אנחנו נהיה מסוגלים להכיל אותה טוב וטוב מאוד ובעוצמה ובשמחה, ושום דבר לא יפריע לנו. מה הרווח שיש לנו מהביקורת? מעבר לזה שאנחנו הופכים להיות אנשים מוצלחים יותר. אז בקבלה כתוב שכל כמה שהאדם בטל יותר ומסוגל להכיל יותר ביקורת, הוא הופך להיות בן אדם שהקליפות, הסטרא אחרא, איזה מילה אני צריך להגיד שזה יהיה ככה אוניברסלי לכולם? השטן, כוחות השחורים, וכולו וכולו, לא שולטים בו. אתה כבר קיבלת את המנה שלך. בנוסף לזה, ביקורת זה אנטי בן אדם, זה כל כך מוציא את האדם מהשלווה שלו, שאם אתה הצלחת לקבל את זה, הוא אמר לך אלוקים, אתה יצאת משלוותך, אני אצא בשבילך משלוותי. אני אעשה בשבילך גם כן משהו שהוא מעין אותו עניין. אתה יצאת מההשתלשלות, אני אצא מההשתלשלות שלי גם כן. אז מוריי ורבותיי, דיברנו קצת על הנושא של המבקר, והנושא של המבוקר, ואני רוצה לסכם את הבסיס, לומר מילות סיום ולסיים ולשמוע את השאלות שלכם אם יש, ואת ההערות גם. המבקר, איזה תכונות? מהקרובים אנחנו מקבלים הכי הרבה ביקורת. הביקורת שלהם זה הביקורת האפקטיבית ביותר. חכמים זה אנשים שבטבעם הם מבקרים, אנשים קטנים, תלמידים גם מסוגלים למצוא ביקורת. אדם שמבקר את עצמו הרבה,
מקרין ביקורת לסביבה, אבל ביקורת שקטה, לא ביקורת ישירה אלא עקיפה. הביקורת העקיפה תמיד מועילה יותר. אל תרדפו לתת ביקורת, אבל לפעמים אין ברירה, וכשצריכים כבר לתת ביקורת, צריך להתאים אותה מאוד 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 לאדם שעומד מולי, ולא לדבר במילים כלליות בלבד. לתת ביקורת מעשית, לא כללית, לא לבנות אף פעם ביקורת על מעידות פרטיות של בני אדם. הביקורת עצמה צריכה להיאמר בקול נעים, בצורה מפייסת, היא צריכה להשאיר את השומע בתנועה שהוא טוב, שהוא חיובי, ולא לשמוח, להד כשאומרים ביקורת, אמרתי לכם, אמרתי לך. הדור שלנו כן בנוי בפנימיותו לביקורת, כי הוא עובד כל הזמן בשיתוף, בנוי לשמוע משהו מישהו אחר. הביקורת זה לא על דברים בוטים כל כך, כי את הדברים הבוטים בדרך כלל האדם יודע להגיד לעצמו, אלא זה דברים עדינים שהוא לא היה מסוגל לראות אותם. ובמקרה הצורך נצטרך גם לומר דברים בוטים, אבל זה לא הסדר הקבוע. המבוקר. בשביל מה הביקורת? א', כדי שלא נגדל עקומים. ביקורת שנאמרת לנו זה סימן שאנחנו חכמים, אחרת השם לא היה משקיע בנו את הקורס הזה. הביקורת מגלה לנו על עצמנו, הביקורת פותחת לנו מוח חדש, הביקורת מגלה לנו על האופי שלנו, הביקורת יוצרת למידה מתמדת, גם קטני השכל מסוגלים להגיד ביקורת וביקורת נכונה. אי אפשר להתקדם בעולמנו ללא ביקורת, צריך להביט על הביקורת שהיא בעצם כמו ראי, שהיא עושה את האנשים איכותיים יותר, שהיא דוחפת אותם קדימה, שהיא יוצרת מנהיגים, שהיא משפיעה גם על הצאצאים, והרבה ביקורת מביאה לאדם יכולת של מלכות, יכולת של עוצמה. כשמתרגלים לביקורת היא לא כל כך נוראה, ויכולים להכיל אותה, לא ניפול כמו שאומרים בקרבנו, משום שכל מילת ביקורת שאמרו לנו, כל חיסרון שיש לאדם זה גם כן יתרון. מי שמקבל ביקורת, הסטרא אחרא, הקליפות בורחות ממנו, והוא גם כן מקבל סייעתא דשמיא מהאלוקים באופן שלמעלה מהשכל. שני אנשים חושבים שטועים בכוח שיש להם. רב הרבה פעמים חושב שיש לו כוח, ולפעמים לא ישמעו לו, הוא צריך לדעת את זה. השוטר הרבה פעמים חושב שאין לו כוח, ולפעמים החוק עומד מאחוריו, ומספק לו הרבה מאוד כוח. אנחנו צריכים לדעת בדיוק איפה אנחנו נמצאים, מה עוצמות ויכולות הביקורת שלנו לעשות או לא לעשות, לדעת את מקומנו, בלי לעוף על עצמנו. היה רב שכשהיה שומע בבני ברק לוויה עוברת, והיה שומע, נפטר הרב הגאון, אז היה צוחק ואומר, הגאון, הוא יבוא לשמיים, ישאלו אותו, איפה הגאונות שלך? איפה השכל שלך? לפעמים האנשים לא מעריכים את עצמם נכון, וזה דבר של טעות, האדם צריך לדעת בדיוק איפה הוא נמצא. החידה, רבי יוסף חיים דוד אזולאי, מספר באחד הספרים שלו, שהיה בן אדם בליל הסדר, טיפס להביא משהו מהבוידה, מהמחסן למעלה, והוא עלה על הסולם, נפל, שבר את הרגל. אז הוא הלך לרבי חיים ויטל, תלמיד של האריזל, ושאל אותו, ילמדנו רבנו, איך יכול להיות שבליל הסדר, שנקרא ליל שימורים, שימורים מהקליפות, מהחיצונים, מהשטן, איך יכול להיות שאני שברתי את הרגל? אמר לו רבי חיים ויטל ברוח הקודש, שימורים לאלה שנשמרים מן החטא. רצה לרמוז לו, אתה לא שומר את עצמך, אז לא שומרים אותך מלמעלה. לכן האדם באמת צריך לדעת איפה הוא אוחז, לקבל את הביקורת הנכונה על עצמו, כדי שלא יעוף על עצמו. ומספרים על חכם אחד שחלה במחלה קשה, והלכו לרבו, ואמרו לו, תראה איזה תלמיד חכם יש לך, כזה תלמיד מוצלח, והוא חולה קשה. אז מה עשה רבו? איזה תלמיד חכם הוא, כלום, אפס, מאופס, מה אתם עושים ממנו עסק? והוא עברי. שאלו את החכם, את הרב, מדוע אמרת ככה? הוא אומר, כשבן אדם חולה, היצר הרע, איך אומרים, יושב שעות נוספות, השטן מרגיש שעוד מעט יהיה מישהו שיעבור אליו. הלכתי, ביטלתי אותו, אמרתי, הוא שום דבר, לא מבין שום דבר, הלך השטן, עזב אותו. לפעמים הביקורת מצילה אותנו.
מורידים לנו קצת את הרוח מהמפרשים, אבל זה שווה הון, זה מסלק מאיתנו איזה שהם קטרוגים. וכמו שאמרתי קודם, את הביקורת אתה יכול לשמוע מכל אדם. אחד מהרבנים של חב"ד, הרבי הצמח צדק, הוא היה גר בעיירה קטנה בלובביץ', והחסידים שלו היו נקראים כמו עד היום חסידי לובביץ', או בהגעה האשכנזית לובביצ'ר חסידים, החסידים של לובביץ'. אבל הצמח צדק פעם כעס על העיירה הזאת, והוא החליט שהוא רוצה לעבור דירה. הייתה שם עיירה אחרת, אני מקווה שאני אומר את המילה נכון, כי אני לא הייתי ברוסיה, חלופוניץ', עיירה אחרת, חלופוניץ'. טוב, אז הוא רצה לעבור לשם, אז ניסו לשכנע אותו, הוא נשאר פה, הילדים שלו, אשתו, המשפחה, אף אחד לא הצליח. ניגש אליו הבן שלו ואמר לו, אבא, החסידים שלך נקראים לובביצ'ר חסידים, חסידי לובביץ'. מה אתה רוצה, שעכשיו ישנו את השם חלופצ'ר חסידים? זה לא מצלצל טוב. שמע את זה, חזר בו. אני רוצה לומר שאנחנו כולנו צריכים להיות כלים לשמוע, אפילו דבר קטן מבן אדם קטן, שאומר לנו משהו, אם זה חוזר על עצמו, כנראה שיש בזה משהו. כנראה מעבירים לנו איזשהו מסר. אין לי שום ספק. כאשר אנחנו נהיה אנשים קשובים לסביבה, קשובים למסרים שעוברים באמצעות הסביבה, אז העולם שלנו ייראה עולם אחר לגמרי ולחיוב. אז תודה על ההקשבה, ועכשיו שאלות. תודה רבה. קודם כל כמה הערות. באלף או בעין? מה? באלף או בעין? גם וגם. ואתה עברת על זה, נגעת בנושאים האלה, יש בצרפתית ביטוי, זה בטון כיסא למזיק, זה התונות שעושה את המזיק. וזה, בהקשר למה שאמרת, זה חשוב מאוד איך אומרים את זה. הנקודה השנייה, גם עברת על זה, ולמדת מהנושאים שהייתי בגרמניה, תיאוריה כתיאוריה והפרקטיקה היא שהורגת אותה. יכול להיות בן אדם למד, אבל מרגיש שאין לו שום דבר ביד. כן. עכשיו, יכול להיות ששכחתי. אנחנו ניתן לך הזדמנות נוספת. מישהו עוד רוצה להעיר? כן. מה יכול לעשות אדם זה בעצם, אפשר הייתי אומר, רוב בני אדם הם כאלה. רוב בני אדם כשאומרים להם ביקורת הם נפגעים. אז קודם כל, אני חושב שהבן אדם במלוכה לא פתוח ולא מוכן לקבל. אז אין בכלל מה להגיד. להגיד. כן, לא, זה מבחינת המבקר. המבקר, כשהבן אדם לא רוצה לשמוע, לא אומרים ביקורת לבן אדם שלא רוצה לשמוע, וזה פשוט. אבל אני ניסיתי בשיעור הזה לשכנע את המבוקרים, שיבינו שזה כדאי. וניסיתי להביא לאיזשהו שפיץ אחד, שהאנשים הגדולים זה אנשים שמקבלים ביקורת. והאנשים הקטנים זה אנשים שלא מסוגלים לקבל ביקורת. ואתה תראה את זה בשטח. החברים שלך שמסוגלים לשמוע מילה, הם היותר חכמים. אתה יכול, כדאי לך לעשות איתם יותר עסקים. כי האנשים שאיך אומרים, לא, אז אתה יכול לנסוע איתם לטיול, אבל זה לא בשביל לעשות איתם עסק. זה לא משתלם. ברגע שבן אדם ידע שהוא נשאר קטן, כשהוא לא יודע לקבל ביקורת, יש סיכוי שהוא ירצה לצאת מזה. וזו נקודה שהיא חשובה, הלוואי והיינו מצליחים להעביר אותה גם לחניכים, לילדים, שהם לא יפחדו מאיזושהי מילה שאמרו איזשהו דבר. צריך לדעת לספוג את הדברים נכון, להוציא, אני לא אומר, בביקורת יש הרבה פעמים גם כן עוצמה של שנאה, עוצמה של קנאה. יש הרבה אנשים שאומרים לכם ביקורת כתוצאה מקנאה, אני לא בורח מזה, אני מודע לזה. אני מנסה לעקוף את זה, אני רוצה להגיד שגם אם יש אחוזים, אפילו רוב, שאפשר לזרוק לפח, עדיין יהיה משהו נכון בתוך הביקורת. זו שאלה יפה.
איך תדע לברור, איך תדע שזה נכון? אני הייתי נותן טיפ שהוא הכי קל איך תדע לברור, כשאתה רואה שזה חוזר על עצמו כמה פעמים. ראובן, שמעון, לוי, יהודה, כל אחד אמר לך ביקורת על משהו אחר, אבל כשאתה מקשיב לביקורת שלהם, יש דבר אחד שחוזר אצל כולם. אז את הדבר האחד הזה תיקח. את כל השאר תזרוק לפח. כי יש ביטוי שאומר, האמת מסכים על עצמו מכל צד. אם זה דבר אמיתי, אתה תשמע אותו מצד מזרח, מצד מערב, מצד צפון, מצד דרום, מלמעלה, מלמטה. כל הצדדים פתאום יבואו ויגידו לך, וואו, חשבתי שמתאים לך זה, חשבתי שמתאים לך זה, חשבתי שמתאים לך זה. אז כשאתה שומע ביקורת שחוזרת על עצמה, תקשיב. אל תהיה טמבל. תקשיב, תכיל, תפנים. הוא רוצה כזה לעצמו, זה כן. אמרת שאתה אדם בדרך מאוד ביקורתי כזה עצמו. זה לעצמו, זה ביקורת, זה היום, זה לא דבר. אז זה כבר שאלה של עיתוי. מתי אני אעשה את הביקורת? בבוקר, בערב, בצהריים, פעם בשבוע, פעם בחודש, פעם בשנה. זה כבר נושא בפני עצמו. אנחנו נמצאים עכשיו בחודש הביקורת. לכן זה היה הנושא, חודש החשבון הנפש. ואני חושב שבאמת, באמת, באמת, החסידות בצורה שלה, בהגשה שלה, בשמחת חיים שלה, באהבת הבריות שיש לה, היא הצליחה להעביר לבני האדם את המסר הזה, שאפשר לומר ביקורת, אפשר לקבל ביקורת, ואני נשאר שפוי. אני זוכר, אני לא זוכר אם סיפרתי את זה פה, אבל אני זוכר נסעתי עם נהג לאחד השיעורים לפני שנים, והנהג חנה באיזשהו מקום, וכנראה שהוא יצבן מישהו במקום של החנייה שלו, ואותו אחד אמר לנהג שלי, הוא סיפר לו מי זה אמא שלו. יש איזו כללה כזאת ישראלית וולגרית. אז הנהג שלי התעצבן על הכללה, יצא החוצה, והם התחילו מכות, והתגלגלו ביחד על המדרכה, ואני בתוך האוטו יושב מבויש. לא נעים לי. הנהג חוזר חזרה, והמשך הנסיעה בשתיקה, לא מדברים. אחרי כמה רגעים, אז הוא שואל אותי, תגיד, מה אתה אומר עליי? רצה לפתוח, לשחרר את האווירה. עכשיו, אני ידעתי, אני הכרתי אותו, שהוא עם אמא שלו כבר 5 שנים לא דיבר. עם אמא שלו הוא לא דיבר 5 שנים, ואני נלחם איתו כל פעם, ראש השנה, יום כיפור, תרים טלפון, תגיד שנה טובה, תבקש סליחה, זה לא יפה, זה אמא. לא, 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 לא. אבל עכשיו כשהוא שאל אותי מה אני אומר עליו, אמרתי לו, תשמע, יש לי עליך שאלה אם אתה מרשה לי לשאול. אני בבקשה. אמרתי לו, אני יודע כמה אתה מחזיק מאמא שלך וכמה אתה שומר על כבודה, אני יודע. תגיד לי, למה הוא כשהוא אמר את מה שהוא אמר, אתה השתוללת? אז הוא אמר לי משפט שחרוט לי בראש, זה אחד הראיות שאתה יכול ללמוד מכל בן אדם. גם מבן אדם שרב מתגלגל על המדרכה עם מישהו. הוא אמר לי ככה, עם אמא שלי אין לי כלום. הדבר היחיד שנשאר לי, שהיא לא מה שהוא אמר עליה. עכשיו, כשהוא אמר את זה, גם את זה הוא לוקח לי, לא יכלתי לסבול את זה. אז הלכתי להרביץ לו. והוא היה מורה גדול שלי, משום שהוא לימד אותי, שכשאתה, המציאות שלך, הנוכחות שלך פה בעולם ברורה לך, אז גם אם יבוא מישהו ויגיד לך איזה ביקורת, אתה תישאר שפוי, אתה לא תתגלגל בכל המדרגות, לא תהפוך להיות נוזל ולא יצטרכו לגרד אותך עם שפכטל מהרצפה. אתה נשאר נורמלי. אבל אם המציאות שלך היא מציאות לא ברורה, מציאות חלשה, מציאות טעונת שיפור, אז יבוא מישהו ויגיד לך מילה לא במקום, הוא גלגל אותך בכל המדרגות. אז אין שום ספק שחלק בלתי נפרד מהנושא שאנחנו מדברים היום, זה שנדרש מהאדם שידע את כל המעלות שלו, וידע את האישיות שלו, תהיה אישיות חזקה, ברורה, יציבה, שאז כל הביקורת, כולל ה-99 קנאה שבביקורת, לא יזיז לו, לא יפריע לו. הוא יוכל לקחת את הטוב, וכמו כלום להתקדם עליו. ואם אנחנו נהיה כאלה,
העולם שלנו ייראה הרבה יותר יפה, הרבה יותר נקי, הרבה יותר מכובד וגם הרבה יותר מוצלח. האנשים יהיו הרבה יותר מוצלחים. זה לא יזיז לך, אם זה לא נכון. ברור. אני מודה שיש ביקורת שהיא נאמרת לא לשם שמיים. אני מודע ומודה שיש ביקורת שלא. אז בשביל מה אמרת את כל השיעור? הרי כל אחד מכם, אם היינו מגלים עכשיו את מצפוני ליבו, אז היה אומר, כבוד הרב, שיעור נחמד, אבל תדע לך שיש מלא ביקורות שהן לא לעניין, ולא צריך לקחת מהן כלום. ואני ניסיתי לעקוף את זה. נכון, יש ביקורות שהן טובות ויש ביקורות פחות טובות. אני טוען שגם הביקורות הפחות טובות יש בהן נקודה של אמת. אז את הפסולת אתה זורק, את הנקודת אמת אתה צריך לקחת. זה חלק מהחשבון. כן. אמרנו שזה חשוב מאוד שבן אדם יהיה מסוגל להיות ביקורתי כלפי עצמו. כן. בהחלט זה נכון, אבל באותה מידה בן אדם, יש לו שיחה עם גם ברון, שבן אדם כן יכול להיות שמח ולהיות מרוצה עם עצמו אם הוא עשה דברים טובים כי הם מצוות מסוימות. ואם אני הצלחתי לעזור לבן אדם, או נניח דיברתי ביקורת בצורה עדינה. ואני רואה שזה פתח לפחות את זה, יש שום סיבה שאני לא אהיה מרוצה. בסדר גמור. בסדר גמור, בדבר טוב תהיה מרוצה. ביקורת זה מהדברים הלא טובים. אוקיי, חברים, זה עוד שאלות? אני חושב שזה הכנה טובה לשנה טובה. אני חושב שזה הכנה טובה לזוגיות טובה. אני חושב שזה הכנה טובה להורות טובה. זה הכנה טובה לידידות, לרעות, לכל הדברים. זה